ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, האינדיאנה ג'ונס של המוזיקה העברית, גבירותיי ורבותיי, החוקר האמיץ, מחיי המסורת, מקדש המורשת, הלו, דוקטור לשם כבוד של התוכנית שלנו, דודי פטימר. דודי פטימר, דודי פטימר, דודי פטימר. בוא נשמע כפיים, הוא נכנס לחדר הזה כרגע. היי דודי להם, מה העניינים? וואלה, היה לי יום סיוט, אתה יודע, פרצו לי לפייסבוק סיוט. זהו, אבל... על השנייה שצלצלת, זה הסתדר. זה הסתדר? על השנייה הזאת. מה זה דאגתי לך? זה אחד הדברים הכי נוראים שיכולים לקרות למישהו כמוך, שהעולם שלו, התקשורתי זה בחוץ, פייסבוק. חברים, תתחברו לבן אדם הזה, הוא מביא את הסיפורים של המוזיקה העברית הכי יפים שיש. לא, אבל אתה... הכי מפחיד בדברים האלה שזה שולח הודעות לאנשים בשמחה, והם חושבים שזה אתה ובלגן, אבל זה יסתדר מאוד איזה, עכשיו. איזה מין הודעות הם שלחו, אם אפשר לשאול? זה שולח, כן, שולח הודעות, כמו שאני נפלתי מזה, זה שולח לך כאילו, אחי או משהו כזה, אתה צריך, אתה יכול לעזור לי עם הפייסבוק וזה, ואז אתה אומר, בטח כן, למה לא לעזור? אז אם חברים, אם דודי פטימר שלח לכם הודעה של לעזור לו, כן, להיכנס לפייסבוק, אל תעזרו לו, זה לא הוא. כן. כן, זהו, זה יפיל אתכם ליום של סיוט. זה פייק, פייק פטימר. בואו נדבר על משהו שמח. יאללה. ג'יימס בראון. המלך. וואלה, אני מת על השירים. עד עבר, איזה בן אדם זה, עבד קשה, עשה, בוא נעשה, תראו את הסרט עליו, ג'יימס בראון. סרט אדיר, גט און אפ. אדיר, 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 אדיר. זהו, אז באמת, השבוע מציינים 90 להולדתו. יאה. אללה. אני אוהב את ההולדתו הזה, אני לא אוהב את זה שמציינים את מותו של מישהו, זה מעצבן אותי. כאילו, תגיד, תדבר, ביום הולדת שלו, אחרי שהוא נפטר, ביום הולדת שלו תעשה את האירוע, לא ככה וככה למותו. כאילו מה, אתה חוגג את מותו? תחגוג את הולדתו. זה היה נהדר שהוא נולד לפני 90 שנה, ואני חושב שג'יימס בראון הוא מכונת הקצב והגרוב הכי גדולה שהייתה פה אי פעם, והוא גיבור מעמד הפועלים, והוא עבד מה זה קשה כדי להגיע למה שהוא, והוא גם היה בוס קשוח מאוד מאוד. והוא גם תרם הרבה למעמד של השחורים בשנים ההן, שזה לא היה מובן מאליו. לגמרי. תרם לשוויון וצדק ולנוער, ובאמת. וגם תרם כמה שנים בכלא. זה נכון. לא, זה חלק מהרוקנרול, אתה יודע, חלק מהרוקנרול. ולפעמים גם חלק מלהיות בן אדם שחור. זה גם נכון. בארצות הברית זה ממש, זה לא נראה טוב הסטטיסטיקה שם, אם אתה לבן או שחור. שמע, שאתה שומע את המוזיקה שלו, את השירים כמו Get On Up ו-Out of Sight ו-I Feel Good, אתה אומר עצמך, שזה מה אומר, אתה אומר עצמך, וואלה, איך הבן אדם הקדים את זמנו עם הגרוב הזה, שזה, אתה לא היה לפני כן. הוא כאילו מוזיקה אלקטרונית לפני שבכלל נהייתה אלקטרוניקה. המתופף שלו, המטורף הזה, טום טום טק, טוקה, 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 וואו. והכל יושב כמו שעון, אתה יודע, הוא היה נותן כנסות לנגנים שלו. נכון, נכון. בקריצות עין, אם אתה גיטריסט שלו, ופתאום הוא מסתובב אליך וקורץ לך פעמיים, כל קריצת עין שלו זה $100 מוריד לך מהמשכורת. הוא היה עושה את זה בלייב בהופעה, הנגן היה יודע שהוא זייף עכשיו, וירד לו $200 מהופעה. זה טירוף. גם הוא ידע לתת שור, יש את הקטע של פליז, פליז, מי השיר שלו, כל פעם שהוא שר את זה, נשכב על הרצפה, ואז עוטפים אותו באיזה גלימה כזאת, כל פעם גלימה אחרת. כן. רימו אותו כאילו מיוסר, אוהב מיוסר, ואז עוד פעם הוא קופץ ורוקד, ועוד פעם נופל, היה ונתן לתת שואו. נכון, בסוף הופעה לפעמים הוא היה כאילו נופל מתעלף, היו מוציאים אותו באלונקה, ואז בדרך החוצה הוא היה קם מהאלונקה, רץ לקהל וממשיך לשיר. טורף! כן, כן, היום לא רואים דברים כאלה. יאו מלך, כן, אז זה בהשראתו. כן. ממש, אז, ממש. אז זה הוביל אותי גם לפינה, אמרתי מה, אני אשים את ג'יימס בראון, שזה חמוד, אבל זה לא מיוחד, כי אנחנו פינה, אני אוהב לשים מוזיקה עברית. נכון. ואמרתי, בוא נביא איזה משהו הזוי ברמות, כאילו אני אספק כי מישהו מכיר, מתקליט שאמרתי, של צדוק חתוקה. אה, צדוק חתוקה. כן, אתה מכיר את השם הזה? ברור. הצדוק חתוקה באמת היה זמר הומוריסט, שכתב הרבה על ה... בהומור על החיים שלו כבחור תימני,
הוא כתב הרבה דחקה גם ביקורתית על זה שלא משמיעים מוזיקה מזרחית. כן, אחד מהחריפים ביותר. אבא של שלומי חתוקה, אם אני לא טועה. לא נכון. כן, מיד אחרי. וואו. והוא הקליט גרסה עברית ל-I Feel Good. גדול. וכן, זה יצא באמצע שנות ה-80, 86, 7, באזורים האלה. וזה ממש מגניב, כי הוא מכניס שם גם טקסט שלו הומוריסטי, גם עם כל מיני, הוא תמיד מכניס את התימניות שלו לתוך השירים, גם איזה טוטי פרוטי, כל מיני, הוא עשה גם, נגיד, השיר הזה, במבלבי, של, היה שיר כזה בתקופה ההיא של הקאפסטרצ'רס, אז הוא קרא לזה פלפלים שועית, אז כאילו, הוא ידע, הוא היה חריף וידע לעשות את הלשון, צדוק חתוקה, ואמרתי, יאללה, אז בוא נעשה על הדרך, נביא גם את צדוק חתוקה, נחלוק לו כבוד, כי בכל זאת, זה אמרתי, פחות מכירים, והנה, יש לנו צ'אנס, וגם ג'יימס בראון, I Feel Good, אחד השירים הכי ידועים שלו, I Got You, קוראים לזה. טוב, זה פינה שמחה ונהדרת. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, דודי פטימר, חברים. תתעלמו מזה שדודי מבקש מכם לפתוח לו את הפייסבוק, זה לא הוא. אז אל תדאגו. זהו, עכשיו הפייסבוק הוא בפנים, הכל סבבה. יאללה, צדוק חתוקה. בוא נשמע.